הסלע, פרי הגשתו, וגורם לבעיה שמסירה שכבה של מטר לערך בכל אלף שנים. סדקים טקטונים שנוצרו בסלע במהלך יצירתו של קמר רכס הסולם, קורצים את פני הסלע ומאפשרים לטיפות פני הגשם לחלחל לבטן האדמה. בפרויקט העצום.
בתוך שנה מלבד הניחו 15 גשרים, בנו קירות תמיכה וחסבו מנהרות בסלע. שתיים מהמנהרות נחצבו בסלע ראש המקרא, וביניהן גשר שנמצא הפתחה של המקרא הגדולה. הרכבות שעברו בקו היו בדרך כלל רכבות מסע. באמצע שנת 1944, בשעה שאירופה כולה בוערת, עברה כאן רכבת ובאה 300 ניצולים ממחנות הריכוז באירופה. מאוחר יותר עברו כאן מעפילים. ערב מלחמת העצמאות הגיעו ידיעות שהצבא הלבנוני מתכוון להשתמש בקו הרכבת ולהעביר בו לוחמים מלבנון אל הגליל ואל חיפה. קבוצה של לוחמים מההגנה יצאה לנתק את המעבר. המקום שנבחר לפיצוץ היה הגשר שבין שתי מנהרות הרכבת שבראש המקרא. שומת טבע, ובני האדם ממשיכים לפקוד את הנקרות.